5:51, אני שי גולדן, יום ראשון, 5:09, דוקטור אורי מילשטיין, אחד ההיסטוריונים היותר מעניינים, אני חושב גם חשובים, שפעלו בישראל בעשרות השנים האחרונות. הוא גם פילוסוף ביטחוני והיסטוריון תקומת מדינת ישראל. שלום אדוני, כבוד גדול, ובאמת זכות גדולה לשוחח. תודה רבה. באמת. רוצה לפתוח בשאלה שהיא אולי נשמעת כפרובוקציה, אבל בין השורות אני יכול, מהדברים שאני קורא אותך כותב, יכול לומר שיש לה רגליים. אמור לי דוקטור מילשטיין, האם בכלל הפסדנו במלחמת יום הכיפורים? אנחנו צריכים כבר לשנות קצת את הראייה ההיסטורית שלנו לגבי האירוע הזה, גם בתוצאות שלו. ברור. לא הפסדנו, הובסנו ביום הכיפורים. עכשיו, כמובן שיש יחסי ציבור, בכלל, למערכת, לכל מערכת יחסי ציבור, והמערכת החזקה ביותר זה יחסי ציבור של צה"ל, ומאז מלחמת יום הכיפורים, כל האלופים והעיתונאים שנגררים אחריהם, וההיסטוריונים שנהנים מהם, כולם באים ואומרים, טוב, הייתה איזושהי התחלה קצת קשה, היה איזה ליקוי, היה איזה מחדל, אבל בסוף הגענו ל101 קילומטר מקהיר. צלחנו את התעלה והבסנו, כיתרנו את הארמיה, אז זה הסיפור שאותנו לימדו בתיכון. ולימדו באופן שגוי. כי השאלה הנשאלת העיקרית היא, מה אנחנו צריכים לדעת מהיסטוריה? למה זה מעניין היסטוריה צבאית בכלל? והסיבה העיקרית שזה מעניין או שזה חשוב, זה להתכונן למלחמות הבאות. ומבחינת המלחמות הבאות, נניח אם תיקח את ששת הימים, ששת הימים לא נחקרה עד היום. עד היום ששת הימים לא נחקרה. והיה אחד, לנץ', ראש מחלקת היסטוריה, שעשה איזושהי עבודה, גנזו אותה בכלל, גנזו ואיננה. עכשיו, אם היית חוקר את מלחמת ששת הימים ומגלה את הליקויים, יכולת למנוע את הליקויים של יום הכיפורים. במילים אחרות, החשוב במלחמה אחרי שהיא הייתה, היא לבדוק את ליקוייה ולא לספר את הצלחותיה. אם ניקח את יום הכיפורים, מה היה בעצם המטרות של המצרים? לקבל את תעלת סואץ ואת סיני בחזרה. מה היה פורמלית, מה באפריל 1973 הרמטכ"ל דוד אלעזר כתב את מטרות המלחמה. והיה אם תהיה מלחמה, לא יהיה לאויב שום הישג, בסוף המלחמה הוא לא יישאר בשום מקום שהוא הצליח בהתחלה לתפוס. הסתיימה המלחמה, והוא נשאר גם בארמיה השנייה, גם הארמיה השלישית, לא הצלחנו לנפנף אותם, עברנו ביניהם והגענו 101 קילומטר מקהיר. אבל הדבר העיקרי הוא שהם קיבלו את סיני בחזרה.